התחלנו, נכון? כן. מעולה, תודה רבה. אז הנה, אז זה הסרטוט, זה איפה שאנחנו נמצאים, זה מה שאנחנו יכולים לדבר היום. זה המחלה למערכות אופטיות כלליות, וכשיש מערכת אופטית כללית, אנחנו מסרטטים משהו כזה, מישור כניסה, מישור יציאה, נקודות המוקד F1 ו-F2, וזה הנקודות, כמו שאמרנו, שבהם הקרן חוצה את המישור, את הציר המרכזי. זה עובד רק בקירוב פרקסיאלי, בסדר? מה שנדבר עכשיו, אנחנו מדברים רק על קירוב פרקסיאלי, שזה, כמו שאמרתי לכם, זה לא כל כך הקרבה נורא גדולה, אפשר לעבוד ככה. וביום ראשון, מה שמצאנו, ביום ראשון, מצאנו כבר את, אם אני זוכר, זה היה מצאנו את F1, מצאנו את P ואת R. מה מצאנו? זה כבר עשינו ביום ראשון. איך מצאנו את זה? זוכרים? תזכורת קצרה. מעבירים קרן, בסדר? איזה קרן מעבירים? אז כן, אתה ניסית להגיד את זה, כן. אז כדי למצוא את זה, מה שצריך לעשות, צריך להעביר קרן שעוברת דרך F1 ולראות מה קורה לקרן, בסדר? וזה מה שעשינו וזה מה שקיבלנו, ואני לא אחזור על זה היום, בסדר? אבל מה שאני כן אעשה עכשיו, אני אעשה את המציאה של הצד השני. ואחרי זה, מה שנשאר לי לעשות, זה את המרחקים לנקודות הצומת. זה מה שאנחנו נעשה היום, וזה כמובן מאוד דומה אחד לשני. הטכניקה תהיה מאוד דומה. אז כעת נמצא את, מה זה, אנחנו צריכים ככה, את S, W ואת F2. עכשיו F2 ו-F1 לא צריכים, הם לא שווים את זה אחד, נכון? בדופן כללי הם לא צריכים להיות שווים, הדשאה לא צריכה להיות סימטרית, אם את לא דשאה, זו מערכת אופטית, לא חייבת להיות סימטרית. עקרונית הדבר הזה עובד גם, אני אזכיר את זה, שכאן יש N1 וכאן יש N2, שהם שונים אחד מהשני. לפנים אני לא יודע מה קורה כמובן. אבל מה אני כן יודע, אתם תזכור את שרה, מה אני כן יודע לגבי המערכת האופטית? מישהו צריך להגיד לי משהו עליה, נכון? מה אני יודע? מטריצת ABCD. אז נזכיר שיודעים את מטריצת ה-ABCD של המערכת. אגב, אם אתם לא יודעים את ה-ABCD, איך אפשר כן למצוא את זה בניסוי? מישהו רוצה לנחש? להגיד? איך אפשר למצוא את זה? בדיוק, כמו שאני מצייר עכשיו, זה הניסוי שצריך לעשות. למשל, לקחת קרן שעוברת דרך F1, וזה ייתן לכם את חלק מהפרמטרים לפי הקשרים שלנו, לקחת קרן אחרת שתהיה שם מה שאנחנו נעשה עכשיו, לקחת את הקרן המקבילה, בסדר? ואיזה עוד קרן צריך לקחת? כנראה. את הקרן שנכנסת כאן, שמכוונת לפחות נחש, לחפש את הקרן שמכוונת לנחם. צריך לחפש אותה. אתה יודע שזה דרך טיפה יותר טריקה. אם צריך למצוא את זה, אבל אפשר לסרוק בכל מיני זוויות, עד שרואים, מה רואים? רואים שמה שהכנסנו זה מה שהזווית שהכנסנו, זווית מה שיצא. ואז אנחנו יודעים שמצאנו את הנקודה האלה אחת. זה ניסוי, אפשר למצוא את זה. אתם לא יודעים את ה-ABC. זה בניסוי. אז עכשיו בואו נראה איך אנחנו מוצאים את הדבר הזה. זו אמרנו את הדברים האלה. כן, הנה. אז בואו נצא את המערכת רק עבור החלק הזה. אז יש לנו כאן, זה כניסה, יציאה, יש לי כאן H1, נגיד כאן יש H2, ציר סימטריה, בסדר? ואני יודע שיש לי כאן איפשהו את הנקודה F2. ומה שאני צריך לעשות עכשיו, זה כמובן, כן, לקצר אותה בנקודות האלה. אז F2 זה הנקודה הזאת, כאן זה S, ומה חסר לי כאן? חסר לי את W, נכון? טוב, על W, לא, זה... אבל אנחנו לא מחפשים את ה-N. זה היה, ציירתי כאן, W היה... נכון, W זה... לא, W כן, טוב, W זה מכאן. אז W זה פשוט... לא, זה F, סליחה, זה F. כן, אתם צודקים, W לא צריך, נכון. כן. את? כן, את W אני מחפש רק את S, והיה לי עוד... את S, Q, אפשר. את Q, נכון, כן, Q. אז גם פה טעיתי, כן, פה התכוונתי ל-Q. התכוונתי ב... כן, ש-Q זה המרחק הזה. כן, זה יצרטט, כן. כדי למצוא את זה, מה שאני צריך לעשות,
זה להעביר את הקרן כמובן שהולכת, הולכת במקביל, אז אני יודע שהיא תלך למישור הזה והיא תצא, היא חייבת לצאת כאן, ולכן, אני לא יודע מה קורה, אבל ההמשך של הבפנים עובר ככה, וההמשך עובר, חייב לעבור דרך כאן, כי נכנסה מקבילה. בסדר, בהמשך של הקרן, הוא פשוט מגיע לאותו נקודה, כמו הגובה של H1. בסדר? ככה זה הגדרה. הקו עד H1 הוא גם דמיוני, נכון? נכון, נכון, כן, כן. לפעמים אני לא עומד, כן, אתה רוצה, אני כן, צריך לג'ל בשך של הקרן, אתה צודק, כן. כי אני לא באמת יודע מה קורה בפנים, בסדר? זה קו דמיוני. בהמשך של הקרן שנכנסת במקביל. אני לא ממש יודע, זה נכון. כן, ומה שאני יכול זה לקרוא לזווית הזאת, טוב, הזאת כבר תהיה תטא 2, נכון? לא, כי זה זווית היציאה. אני צריך לקחת כמובן, אני צריך כאן קרן, זה הכיוון. אני בעיקרון צריך לקחת את הזווית הזאת כשלילית, למה? כי זה יורד למטה, בסדר? אז אני צריך לקרוא לקחת זווית כשלילית. ועכשיו מה שנשאר זה לחשב. אז קודם כל, מה זווית הכניסה? אפס, נכון. זאת אומרת, ה-1 שווה ל-0. אז אני יכול להשתמש ב-ABCD, זה הייתה משוואה מספר 6 במספור שלי, היא עכשיו 6, X2 יהיה שווה פשוט למה? אם תטא 1 שווה ל-0. ל-A כפול X1, נכון? בקורן יש כאן פלוס B כפול 0. B כפול 0 זה? נכון, זה אפס. אוקיי, תטא 2 למה שווה? ל-C כפול X1 ועוד D כפול 0. מה אני יכול להוציא מכאן מכל הסיפור הזה? אני יכול להוציא למשל ש-X2, נקרא לזה 7, X2 חלקי תטא 2, למה שווה? X1 חלקי C, נכון. כן, מה שלא סימנתי לכם על כן, איך נראה X1 ו-X2, אולי אני אוריד את זה. זה לא נוח הסיפור הזה. אני אעשה את זה עכשיו, אני אעשה את זה ששכחתי לסמן את ה-X1 ו-X2. מה קרה שם זה נכון, אבל X1 זה הגובה הזה ו-X2 זה הגובה הזה, בסדר? זה ה-X1 ו-X2, אנחנו נתקל על הכניסה ויציאה של המערכת. כי אני רוצה להתייחס ל-ABCD של המערכת. אין לי משהו אחר. אוקיי, ומה עוד אני יודע? אני יכול עכשיו לרשום, כן, אבל זה מגיאומטריה. בגיאומטריה, אני יכול גם לרשום שתטא 2 שווה, לא שזה מינוס, אני יודע שצריך להיות שלי, אבל אני שם את זה עם מינוס, זה צריך להיות X2 חלקי Q. בסדר? זוויות תנות. בעיקרון טנגנס, אבל זוויות תנות. פשוט אני הגובה של הניצב מול חלקי הגובה של הניצב ליד, ולכן זה מה שמתקבל. ומתוך זה אני יכול לקבל את 8, שקיבלתי כאן ש-Q שווה למינוס X2 חלקי תטא 2. המינוס פה זה רק עניין של קונבנציה, אבל הגודל הוא כמובן פשוט. זה עניין של סימונים וקונבנציה ושל הסכמים. תטא 2 היא שלילית, היא מתחת לכיוון... זה נובע מתוך, כן, תטא 2 צריך לשים מספר שלילי ולכן זה יצא קיוטי חיובי, אבל בעיקרון זה... כן? אני צריך לשים תטא 2 מספר שלילי, זה מתקן את זה בסופו של דבר. למה תטא 2 הוא שלילי? כי זה מכוון כלפי מטה, אני חייב לקחת אותו בתוך שלילי לפי ההסכמים שלנו. זה ההסכם שלנו, שהוא למעלה זה חיובי, אם הוא למטה הוא שלילי, מה שאנחנו צריכים לעשות. ה-X2 אגב, זאת אומרת, ה-X הוא למטה, מתחת לציר, אז הוא שלילי, והוא מעל הוא חיובי, בסדר? אני צריך לקחת את זה בחשבון. אז כדי שזה מה שיהיה. אוקיי.
משבע ושמונה אפשר לעשות עכשיו... נכון, יש לי פה שני דברים שנראים כמו x2 חלקי תטא 2, עד כדי המינוס, ולכן אני יכול להשיג 9 q שווה למינוס a חלקי c, משבע ושמונה. מסכימים? אז זה Q מצאנו. משימה חצייה. מה עוד אני יכול לעשות? המשולש הגדול יותר. נכון, כן. המשולש הגדול יותר למשל. אבל אני יכול לעשות גם את המשולש הקטן. יכול לעשות כל מיני דברים. היחס בין Q ל-F2 בדיוק. הוא היחס בין X2 ל-X1. אני, כן, יש פה כמה יותר מאופציה אחת, מה שאני עשיתי דווקא זה להסתכל על המשולש הקטן, למה עשיתי ככה, אבל יש פה תגלה יותר מאופציה אחת. כן, אז אני הסתכלתי דווקא על המשולש הזה, בסדר? והזווית הזאת היא מה היא? ולכן אני יכול לרשום, נכון? אני יכול מה שאני יכול לרשום ככה. אני יודע למה, כי רציתי למצוא את S. אני יכול, אם אני רוצה למצוא את S, אני יכול לרשום אותו על תטא 2 כיחס בין הניצב הזה לניצב הזה. בסדר? הניצב הזה הוא S, והניצב כאן הוא X1 פחות X2. כן? אז גם מתקיים שתטא 2 שווה אותו מינוס x1 מינוס x2 לחלק ל-s. זה אומר ש-s שווה ל-x2 מינוס x1 חלקי תטא 2. גם את זה אנחנו יודעים מה לעשות, כי אני יכול להשתמש במה? אני יכול להשתמש בקשר שכבר השתמשנו גם קודם, בין x1 ל-x2, נכון? אני יודע ש-x2 למשל שווה ל-a כפול x1, וגם תטא 2, אני מצאתי על איזשהו קשר לתטא 2, נכון קודם? את הקשר הזה, או הפוך להשתמש, נגיד. אז כן. הפכתי את ה-x2 פחות x1. אוקיי, אז כן, אז אם אז קיבלתי את זה, ועכשיו אני פשוט יכול להציב מה אני אציב, אני אציב, אני יכול להשתמש פשוט בזה. למעשה את היחס הזה אני יכול להשתמש בצורה הפוכה, אני יכול לשאול ש-x1 שווה ל-x2 חלקי a למשל, ואז להשתמש בדבר הזה. אני אראה לכם, כן, אז אפשר להשתמש ככה, אני יכול לרשום את זה בתור, למשל שתי בתור x1, ולכן אני יכול לרשום, יש שתי בתור x2, אז זה x2 פחות x, x2 חלקי a, נכון? חלקי תטא 2. נכון? לא טעיתי. אז נוציא את זה החוצה. יש לי כאן x2 חלקי תטא 2 כפול 1 מינוס 1 חלקי a. בסדר? ואז אני יכול להשתמש בזה, בשבע. ואז משבע... כן? זה פשוט שווה a חלקי c, 1 מינוס 1 חלקי a. וזה גם שווה, אם אתם רוצים, עכשיו אנחנו מכנה משותף, אני אקבל כאן 1 חלקי c, נכון? a מינוס 1 אם אתם יודעים. בסדר? רואים למה? אני כופל את זה, נכון? אני אשאר את המכנה משותף, אז זה מצטמצם. בסדר? אז זה שווה s. זה s. אם יש לי את s ויש לי את, מה זה היה? q. מה אני יכול למצוא גם? f2. את f2, נכון. אוקיי.
רק את זה. אז F2 שווה ל-Q פלוס S, ותרשו לי לדלג על האלגברה ולרשום פשוט שווה למינוס 1 חלקי C, זה מה שיוצא. נחמד. אז זהו, זה לגבי זה. מה נשאר לנו לעשות? את המחקים של נקודת הצומת, בסדר? נשאר למצוא את המרחקים של נקודות הצומת ממישורי הכניסה והיציאה של המערכת. לא מהר מדי, נכון? בואו נסרטט. מה צריך לעשות? צריך לסרטט את כל הצומת בשביל מישור כניסה. זה כניסה. יציאה. בואו לא צריך לצרט את F1, F2, פשוט לצרט את נקודות צומת, זה N1. וזאת היא N2. אני מצייר כאן את ה... קרניים. זה אמור להיות מקביל, בסדר? הקרניים אמורות להיות אחת מקבילה, האדום אמור להיות מקביל. כן, הקרניים אמורות מקבילות אחת לשנייה. הזווית עם הציר כמובן, שזה מה שחשוב, הציר האופטי זה הזווית הזאתי. זאתי תטא 2. וזאתי תטא אחת, גם זה אמור להיות מקביל. ומה אני יודע לגבי תטא אחת ותטא שתיים? שוות. תטא אחת שווה לתטא שתיים. ואני ברשותכם מסמן את זה בתור אלפא. זה שלא יהיה מחלוקת פשוט שלא... בסדר, מה שעוד אני יכול לסמן זה x1 ו-x2. אני יכול לשאול את המשוואות שלי. כן, ואז x2, נכון? x2 יהיה שווה ל-a כפול x1. ועוד t כפול תטא אחת, ותטא שתיים שווה ל-c כפול x אחת, ועוד d כפול תטא שתיים, אבל פה דווקא יש לי משוואה נורא נחמדה, ופה אני יכול לקבל שאלפא שווה ל-c כפול x אחת, ועוד d כפול אלפא. כי תטא אחת שווה לתטא שתיים. אז כמובן שאני צריך להשתמש בעצם בגיאומטריה. אבל לפני זה אני יכול לרשום, מכאן, אני יכול לרשום ש-x1 שווה ל... נכון? לאלפא פחות... לא לאלפא, 1 פחות... מה יהיה? 1 פחות d חלקי c. מעביר את זה אגף ומחנק בסיר. אני רואה שיש להם ברירה, צריך להשתמש בגיאומטריה. זה V אנחנו קוראים לו, נכון? זה קראתי לו V ולזה קראתי W.
נמצא את V קודם. בגיאומטריה, מה אני יכול לדעת? אני יודע שאלפא, כן, הוא תטא אחת, אלפא, שזה גם בזווית הזאת, נכון? מה? לא? אלפא שווה למה? שווה למינוס x1 חלקי v, למה זה מינוס? כי x1 שלילי ותטא חיובית. בדיוק, כן, x1 שלילי ותטא צריכה להיות חיובית, כי מה את נותן בעלה? בדיוק. טוב, אז עכשיו זה כבר קל, אה? ומה שנשאר לי לעשות עכשיו, אני יכול לדעת כאן את הקשר בין... מכאן אני יכול לשאול ש-V שווה למינוס אלפא כפול X1, נכון? ופשוט להציב את מה שכתוב שם, אז אני אקבל ש-V... מינוס X1, כן. מה? מינוס אלפא, כן. מה עשית? לא. אלפא במחנה. אלפא שווה... אני רוצה... נכון, רק שנייה. V שווה ל... כן, נכון. X1 חלקי, חלקי אלפא. בוודאי, כן. אז זכות יכולה להציב שם, אז האלפא מצטמצם, נכון? מה שאני מקבל כאן, זה באמת I שווה ל-1 מינוס D חלקי C. נכון? מצמצם את האלפא. אז זה V. מה לגבי השני? אני יכול לרשום שאלפא שווה למה גם? ל-X2 חלקי? X2 חלקי מה? W, נכון, גם זאת היא אלפא. אוקיי. זה מינוס ב-V? ב-V? למה צריך להיות מינוס? כי היה פה מינוס. איפה? איפה היה מינוס? מינוס X1 חסר לי זה מינוס? יכול להיות. יכול להיות, כן. יכול להיות שחסר לי מינוס. מפה. כן, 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 תודה. או כן, או ככה. בסדר? אז פה אין מינוס, נכון? כי X2 חיובי. ואז אני יכול אותם להשתמש ב... נחפש את X2, ואז נשתמש ונמצוא את זה, ו-X2, איפה מתחבא ל-X2? X2 בעיקרון, כן. כן, אז איפה מתחבא ל-X2? X2 כבר מתחבא בקשר הזה. בזה עוד לא השתמשתי. אני יכול לרשום ש-X2 שווה למה? שווה ל-A כפול X1, טוב, X1, כן, אני אשאול את זה בשתי שלנו. כן, A, כבוד לרשום את זה ככה. A כפול, כאן אני יכול לרשום את, לא מכאן, אני רוצה, משם. X1 קיבלתי שזה אלפא פחות, אלפא כפול 1 מינוס D חלקי C, בסדר? אז אני ארשום את זה עכשיו. כפול אלפא, 1 מינוס D חלקי C, בסדר? זה משם. ועוד, B כפול. אלפא. אז אתם מבינים מה אני רוצה לעשות עכשיו, כן? למשל, אפשר לקחת פשוט להגיד שמכאן, מכאן X2 שווה לאלפא. כן. כפול, למשל, כפול W. ‫למצוא, נחלט לי פה את W למשל. ‫אז יהיה לי Alpha W שווה ל-A כפול Alpha 1 מינוס D חלקי C ועוד B כפול Alpha, כן? ‫אז W שווה ל-A כפול 1 מינוס D חלקי C פלוס B. Okay. ‫וזה כבר קורה לעשות משהו ‫שנראה כמו דטרמינטה, נכון? ‫בדרך כלל. יש לו
עושים בזה, מכנה משותף. וזה נראה כמו פשוט כמו A מינוס A כפול D, אני חושב כבר ככה, ועוד C כפול B חלקי C. אז זה שווה ל-A חלקי C פחות הטרמיננטה של M חלקי C. נכון? כי זה בדיוק מינוס של הטרמיננטה. ומה אמרתי לכם שיום ראשון, זוכרים? טרמיננטה שווה למה? ליחס בין המקדמי שבירה. כן? ולכן זה שווה ל-A מינוס N1 חלקי 2 חלקי C. זה להזכיר, וטרמיננטה נט M שווה ל-N1 חלקי N2. זה צריך להראות כמובן. אוקיי, אז יש לנו את הכל, נכון? יש לנו את כל המקור, את כל מה שאנחנו צריכים, ופחות או יותר מה שנשאר לנו להבין זה להבין מה עשינו. למה עשינו את זה? הפרט הקטן הזה. נכון? יש את כל הזה, את כל הדלים מצאנו, והשאלה עכשיו מה המשמעות שלהם, ומה אני צריך את זה בכלל. כמו השאלה ששאלתם את חברכם, אני מניח פה, בערך כמה פעמים ביומיים, גם ביום ראשון וגם היום. אז תראו, אז אמרתי לכם שזה באמת מצא שיטה, שיטה קיימת להסתכל על מערכות אופטיות, וכשאני מסתכל על מערכות אופטיות אני רוצה לדעת מעשה שני דברים אני יכול להשתמש בהם. שימוש אחד של מערכת אופטית זה לפיקוס, נכון? זאת אומרת, זה קרליים שמגיעות במקביל, ואז אני רוצה לפקס אותן. אז זה אני כבר קיבלתי את התשובה, נכון? זה אני יודע איפה, אני יודע איפה למצוא את הפוקוס, כן? אם אני מגיע את קרליים מקביל, אני יודע בדיוק איפה אני אפקס. השאלה שמעניינת לנו לא פחות, אולי יותר מעניינת בקורס הזה, זה אם יש לי עצם, איפה תיווצר הדמות, נכון? זו השאלה שאנחנו רוצים לדעת, וזה עוד לא עניתי עליה. אני צריך לענות על השאלה הזאת. וברגע שנענה על השאלה הזאת, ולמעשה סיימנו. זה השאלה שנשאר לדבר עליה, ואנחנו נדבר עליה עכשיו, איך היא קשורה למעשה לכל הגדלים האלה. אז מה שמעניין כאן, זה הנושא, תת נושא הבא, זה הדמיה עם מערכת פרנקל. אז זה כל מה שיפה גם בנקודות האלה. למעשה תראו, אני אקח את הנקודות האלה, המישורים האלה, מישורי ה-H1, H2 וה-N1 וה-N2. צריך גם קצת להזכיר לכם משהו שנובע מעולם של עדשה דקה. בעדשה דקה, אם הייתם רוצים לדעת איפה הדמות בציור קרניים, מה הייתם עושים? מה? לא, כן, אבל בציור של קרניים. מהלך קרניים, גם מהלך קרניים אפשר למצוא את הדמות. יש כמה קרניים? יש לנו בדרך כלל שניים או שלושה קרניים שאנחנו נשתמש ולפעמים אנחנו נמצאו. אז אני אומר שגם כאן אני יכול לדעת בדיוק איפה תיבצע העצם לפי מהלך של שלוש קרניים. אתם יודעים איזה קרניים? מישהו רוצה לנחש? קרן מקבילה, מקבילה, הקרן שיוצאת, ואיזה עוד קרן יש? אז איפה שהצירים פה לא כך רלוונטי כי פתחתי פה. אבל אז הנקודות צומת. בדיוק, הנקודות צומת מחליפות לבסיס הנקודה שהייתה נקודת אנושית הצירים בהדשת דקה. וחוץ מזה זה נראה די דומה, אז בואו נצא לכם, זה נראה לכם. אז כדי למצוא את מיקום הדמות עם ידוע העצם צריך להעביר שלוש קרניים ודומה להדשה דקה. אחת מקבילה, אחת שעוברת דרך המוקד F1 ואחת שעוברת כך שכיוונה לכיוון נקודת הצומת N1. אני אראה לכם עכשיו. המפגש שלהם הייתם? כן, הדמות היא המפגש שלהם. הדמות מתקבלת במפגש שלהם. בדיוק כמו עדשת דקה. אפשר גם להכפיל משמאל ומימין ולהכפיל את הנטיזות של איכות ויופי דתית. אנחנו נעשה את זה, אתה צודק.
כן, זה נכון. כן. אז כן. אז אם יש לי את H1 ו-H2, מישהו אמר לי איפה הם? ויש לי כאן איזשהו דמות, זה עצם. את הקרן הראשונה שאני אעביר, תהיה קרן כזאת, אני צריך לשאול, כן, איפה אחת. נגיד ש-F2 נמצאת כאן, במקום, לא, F2 לא יכול להיות כאן, אני אצייר את זה פשוט קטן. H2, וזה F2. אפשר להגיד מקום. ואז היא עוברת כאן. זה קרן, זה קרן אחת. עוד קרן עוברת דרך F1. למרות שהצד הזה לא כל כך משנה מה קורה כאן. נכון, אני צריך איזשהו קרן שעוברת ככה. ותעבור מכאן. זה המקביל, הייתי עושה מקביל. כן, אז פה באמצע באמת זה סתם, כן? אבל בחוץ אני כבר יודע שהיא הולכת במקביל. ומה שאמרתי לכם, נשאר לי תמונת הצומת. אז כן, נצייר את זה בצורה כזאת שזה יעבור דרך זה. נראה אם אני אצליח. כמובן שיהיה קשה. אני רוצה שזה יהיה מגביל. אני אזיז אותו קצת. זה N1 וזה N2. כן. מה קורה בעד שהדקה כמובן? הכל מתלקט. גם H1, גם N1, הכל, כי דקה. בסדר? אז הנה יש לכם צורה עכשיו לקבל את הדמות מהלך קרליים, זה שאתם יודעים. אז כבר קיבלתם משמעות למישורים האלה. זה המישורים שעזרו לכם למעשה לקבוע את הדמות, ולכן חשוב לדעת איפה הם. מה קורה? לא כולם נפגשים, שם קרליים שיצאו, לא... אז אין הדמיה. זה כמו שבדשת הקר, הקרליים האלה לא נפגשות בסביבת... בפרקסלי תמיד נפגשות. בסדר, זה... היה לנו מה היה? לא, יכול להיות שהמשך הקרניים ייפגש ואז זה דמות מדומה. בסדר? זה יכול להיות, כמו בתשע מפזרת. זה בסדר. יש שם דרישה שכל הקרניים לא נפגשת בכלל. אז דמות. אז לא דמות. כי הדרישה לדמות היא שכל הקרניים שיוצאות מאותו נקודה יגיעו לאותו נקודה, לא חשוב בזה וזה באיזה מזווית הם יוצאות. בסדר? זה דרישה להדמיה, אחרת אין דמות. אם זה לא המצב, אז אין דמות. אי אפשר לעשות את זה, בסדר? אי אפשר. אוקיי? ועכשיו בואו כן, אז מי שבאמת דיברתם פה על המטריצה, אז בואו נראה מה קורה למטריצה. אז מה קורה למטריצה? אז כדי, נכון? צריך לחשב מכפלה של שלוש מטריצות, נכון? התקדמות לפני ABCD של המערכת והתקדמות אחרי. בסדר? ואחרי זה מה אני צריך לעשות? כמובן לקבל מטריצה כוללת, לדרוש שמי שווה לאפס ומשם להשיג מסקנות. בסדר? נראה, זה יהיה לי. אז נניח שכן, טוב, אני אגיד לכם, כן, 1, D2, 0, 1, אני אגיד לכם מה זה D1 ו-D2 שאנחנו נוסיף עכשיו, זה צריך להיות ברור לכם. 1, D1, 0, 1, והרעיון הוא, לא סרטטתי את זה, אבל D1 זה המרחק לפני ו-D2 זה המרחק אחרי. זאת אומרת, אם יש לי כאן מערכת, זה ABCD. כאן יש לי עצם, זה D2 וזה D1.
ציירתי הפוך, אבל זה לא חייב להיות כמובן, זה יכול להיות גם לא... לא שכל המערכות הופכות, בסדר? אז התוצאה הסופית יוצאת כאן, לא נורא מסובכת, יוצאת A ועוד D2 כפול C, A, D1 ועוד B ועוד D2, סוגריים, C, D1 ועוד D, סגור סוגריים, פה יוצא C, וב-D יוצא C, D1 ועוד D. זה המטריצה, בסדר? זה המטריצה שאנחנו מקבלים, הדרך הכפלה של שלושת המטריצות האלה. זה כאן. מה אני צריך בשביל הדמיה? אני אקבל דמות ברורה, מה צריך? נכון? של המטריציה הזאת. אז להדמיה, לקבלת דמות ברורה, ב-D2 צריך ש-A כפול D1 ועוד B ועוד D2 כפול C, D1 ועוד D גדול שווה ל-0. זה התנאי הדמיה. אז אני לא אראה לכם במקרה כללי איך נראה התנאי הדמיה, אבל אפשר טיפה לפתח את זה, אבל זה טיפה דורש אלגברה, אני לא רוצה לעשות את זה, זה תנאי כללי. אפשר להשתמש בו, A, B, C, D. זאת אומרת, כל הדלים כאן ידועים, בסדר? זה לא נראה כך יפה, אבל כל הדלים ידועים, ה-A, B, C, D ידועים, D1 ו-D2. למשל, אתן לכם יחס על D1 ו-D2, זה מה שהייתם רוצים אולי, נכון? כי זה אומר לכם כמה אתם צריכים לשים את האובייקט לפני או אחרי העצם. אחרי המערכת, כדי לקבל את הדמיה, בסדר? מה שאני כן רוצה להראות, זה מהי ההגדלה הקווית. מהי ההגדלה הקווית. תשובה. נכון, הגדלה קווית היא x2 חלקי x1. בסדר? כאשר מה? כאשר כל הדבר הזה שווה לאפס. אז מה נשאר? במטריצה, מה נצטרך, מה נשאר בדיוק היחס הזה? פה, התשובה היא פה, לא... כשזה שווה לאפס, למה שווה, למה שווה היחס בין x1 ל-x2? x2 ל-x1. מה קורה? זה. בסדר? שווה בדיוק ל-A ועוד D2 כפול C. נכון? מסכימים? אז את זה מסתבר טיפה אפשר לשחק איתו. אפשר להשתמש בגדלים האלה שהגדרנו. אתם זוכרים שכל הגדלים שדיברנו עליהם? כל המרחקים שדיברנו עליהם. אז מה שאתם תסתכלו בקשרים שהיה לכם קודם, מה שתקבלו, זה תקבלו ש... כן, למשל יש קשר בין A ל-S, קיבלנו את הקשר הזה היום, אפשר לרשום, להשתמש בכך ש-A שווה ל-SC ועוד 1, למשל. קיבלנו את הקשר הזה היום. מתוך הקשר בין S לבין A. תסתכלו, ואפשר להציב את זה כאן, ומה שאפשר לקבל מתוך הדבר הזה, אפשר לקבל שזה שווה, עוד דרך שאני מתבלבל עכשיו, יש לי כאן, מה אני רוצה, כן, AC, יש לי כאן, כן, יש לי כאן C, כן, אוקיי, C אפשר להוציא החוצה, אפשר לקבל S, C
אני רוצה לקבל את זה בשלבים. אוקיי, אני אעשה את זה ככה, לא, סליחה. אני אעשה את זה ככה, אני אעשה אחרת. כן. נתלי בדפים. אני יכול לרשום את זה בדיוק, לפני שאני... זה נכון מה שכתבתי, אני רוצה לשנות את הסדר. ככה, לרשום את זה בתור C כפול A חלקי C ועוד D. שתיים. בסדר? רק הוצאתי כאן את ה-C. וזה ממש, כן. וזה... כאן יכול להשתמש, כן, יכול להשתמש בתור A חלקי C. למעשה היה קשר כזה, אני... עכשיו אני אשתמש בקשר שרשמתי לכם. איפה זה היה? קשר של S. כן, S היה שווה... U זה מינוס R. מה? לא, S היה שווה ככה. S היה שווה ל-A מינוס 1 חלקי C. אני רוצה להשתמש בזה. בסדר? מה? בזה אני רוצה להשתמש. אני רוצה לקשר רצון שם במקום A, במקום זה. אז אני יכול לדעת, נכון? מה שאני יודע ככה, זה ש-S שווה ל-A חלקי C מינוס 1 חלקי C. בסדר? ו-A חלקי C שווה למה? שווה ל-S ועוד 1 חלקי C. או SC פלוס 1 חלקי C. בסדר? אז אני יכול להשתמש בזה חזרה כאן. אז במקום AC אני ארשום את הדבר הזה, אני ארשום SC זה שווה ל-SC פלוס 1 חלקי C ועוד D2. אוקיי? אבל מה שווה 1 חלקי C אתם זוכרים? מה שווה 1 חלקי C? היה שווה ל-1 חלקי F2. זה שווה ל-F2, כן? F2 היה שווה ל-1 חלקי C. אז אני יכול להשתמש גם בזה. לא כל כך בכך. כן, כן, זה מה שאני חסר לי פה, כן, תודה. אז כן, אז קודם כל יש לי ככה, יש לי פה 1 חלקי F2 כפול SC ועוד 1 חלקי C, אני יכול לרשום. F2 שווה ל-F2. F2. ועוד 1 ועוד D2. יכול להיות שיש כאן מינוס 1 חלקי C, כן, יכול להיות, כן, כן. יכול להיות שזה תלוי איך אני מסמן את המספרים, כן. מינוס, כן, יכול להיות, כן. יכול להיות שיש כאן מינוס. כן. המינוס הוא בסדר. אני אף פעם לא זוכר, אבל אני שם מינוס אותו... אוקיי. עכשיו... כן, מה נשאר לי לעשות עכשיו? כן. אז זה שווה, אני יכול לצמצם כאן, אני יכול לרשום את זה בתור מינוס 1 חלקי F2, S ועוד 1 חלקי C ועוד D2, או שווה למינוס 1 חלקי F2, S, נכון? ועוד D2, מינוס F2. בסדר? אוקיי, אז מה קיבלנו כאן? קיבלנו כאן למעשה תנאי, נכון? ש... אני יכול לשאול את זה אפילו יותר עוד טיפה, כן, אני אמשיך עם זה עוד טיפה. אז המינוס כאן מתמצם, זאת אומרת אני יכול להמשיך עם זה עוד קצת, לקבל כאן 1 פחות S ועוד D2 חלקי F2. נכון? זוכרים מה היה הגדלה של זה? הגדלה, כן? מינוס D2. מה? למה זה הגדלה? כי זה היחס בהגדלה. זה הגדלה, אז היחס בין X2 ל-X1, כשהאיבר השני שווה ל-0. זה היחס בין הדמויות. קיבלתי דמות. הגדלה, אוקיי, זה תלוי כבר בסימנים. אוקיי, זה כבר יכול להיות... קודם כל זה יכול להיות כאן, אני לא יודע אם זה גדול ואני לא יודע, כן, זה יכול להיות חלק מהמספרים פלילים, לא נכנסתי לזה, לא מדבר על זה, בסדר? זה יכול להיות גדול או קטן, בסדר? הגדרה מבחינתי זה יחס בין מספרים, הוא יכול להיות גדול מאחד ויכול להיות קטן מאחד, בסדר? בסדר? אוקיי. בסדר? זוכרים מה היה יחס ההגדלה עבור... רק אומר אם זה לא מה? מה?
זוכרים מה היה קורה בעד השעת הקר? היה לי יחס די דומה לזה. הדבר היחידי שלא הופיע כאן, אתם יודעים מה לא הופיע כאן? ה-S הזה. זה היה מרחקים חלקי המרחק המוקד, אם תסתכלו זה מה שקורה שם. בסדר? זה מאוד מאוד דומה, מקדמים כאן יחס שהוא מאוד מאוד דומה, ועוד פעם אתם מקדמים את המשמעות של המרחקים האלה. בסדר? זוכרים מה זה המרחק S? המרחק S ומה זה? S זה המרחק בין המישור L2 למישור היציאה. אז קיבלתי כאן מרחק למעשה שאני מודד למעשה בשביל ההגדלה, מה שאני צריך לקחת זה לא את המרחק אל המכשיר, נכון? את המרחק ל-L2. מ-L2 ועד הנקודה שאני מקבל את הדמות. זה מה שקיבלתי. מה המשמעות של ההגדלה? לא, זה הגדלה, אתם מקבלים את זה בדיוק, זה פשוט מספר של ההגדלה. זה פשוט יוצא הגדלה. היחד יפה את זה גם בצורה אחרת, שזה לא יחד. היחד פה במקרה זה רק צורה שאני כותב אותה. גם אפשר לרשום את זה גם בצורה הרגילה, שזה יחס בין המרחקים. הרמז פה, זוכרים שגם אפשר לרשום את זה בצורה שזה פשוט היחס בין המרחקים. הגודל, ההגדלה נכון תהיה, היחס בין המרחקים של למשל בין העצם ל... בראשית דקה זה בין העצם להדשה, ופה מה זה יהיה? בין העצם או בין הדמות לאן? H1 ו-H2. זה באופן כללי. עכשיו, מה קורה בהדשה דקה כמובן? H1 מתלכד עם כל המרחקים, מתלכדים, שהיא דקה. מסתדר לכם. יש איזה שם המרחק הזה של S0D2? מה? יש איזה שם ל-S0D2? לא. אז זהו, אז אין לי זמן היום, אבל בהדשה דקה, בהדשה עבר אנחנו סימנו את זה בתור Z. אני אחזור על זה, רציתי לעשות את הדוגמה של הדשה דקה, אבל לא יהיה לי, של הדשה עבר, אבל לא יהיה לי זמן היום. אבל זה מה שנשאר לי לעשות. ובהדשה עבר למשל קראנו לזה, נשאל? אתה שאלת, כן. אז בהדשה עברנו, כשאתה מסתכל, זה בדיוק כמו שעשינו שלו, שקראנו לו Z. Z1 או Z2. זה בדיוק זה. זה Z2. בסדר? אני אעשה לך את הדוגמה, למשל, עבור הדשה העבר. באופן כללי זה קצת קשה לעשות את זה. בסדר? אבל אפשר לקרוא לו... אז קיבלנו, כן? זו התוצאה שהמרחק החשוב להגדלה של הדמות הוא המרחק בין הדמות למישור H2, כן? ולא למישור היציאה. ולכן הרבה פעמים אומרים, ותשמעו אומרים שנעשה כל השבירות האפקטיביות נוצרות במישור H1 ו-H2. למעשה זה מתנהג כאילו אתה הדשה, זאת אומרת אם יש לכם מערכת כזאת שבאמת לא אכפת לכם מה קורה בפנים, זה כאילו מערכת עם הדשה דקה, שמצד אחד הדשה נמצאת ב-H1, מצד שני נמצאת ב-H2. כן, זה מערכת אפקטיבית. אז זה הסיפור. יש שאלות לגבי זה או שזה... כן. תודה רבה. אז יום ראשון אני אראה לכם באמת את הדוגמה של הדשה עבה באוויר, וזו הדוגמה שתסכם את הסיפור הזה.